עם מחיאות הכפיים שלכם. אין לנו מה. לפני שבועיים בערך, שבועה וחצי, בביתם של ידידיי היקרים, אני קורא לו המשורר הלאומי, הלו הוא יוסי ודליה גיספן, מגיע להם הרבה מחיאות כפיים, שבזכותה מתקיימת כאן המצווה הזאת הלילה הזה. יהי רצון, כולנו כאן מברכים אתכם חתן וכלה, שתזכו שיהיה ביתכם בעניין עדי עד, ותזכו לכל הברכות מתוך בריאות ונחת ושמחה עד 120 ביחד, אמן ואמן.
הדודה מבקשת לברך את כל הרווקים והרווקות כאן בעזרת השם בקרוב אצלכם, אמן. עכשיו ניכנס בבקשה לרצינות, אנחנו רוצים להתחיל בברכות. סברי מרנן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידישנו מצוותיו וציוונו על העריות, ואסר לנו את הרצון ודיבר לנו את הרצון כאנו על ידי חופה בקידושים. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה בקידושים. חתן יקר לחיים טובים ושלום מנשה עד 120. תודה רבה. איפה כפיים לחתן ולכלה? איך היה עם סוניה? הכל בסדר? יופי יופי, תוציא לנו את הטבעת, נראה, נראה במה אתה רוצה לקדש את אשתך. העד יהיה איתי ביחד המשורר הלאומי שלנו יוסי גיספר, בבקשה בוא תעלה, תפסיק להיות צלם, תן לי אשתך. תודה שזה לא מפלסטיק, ניסים. תסתכל. אורגנל שווה פרוטה? שווה. הרבה פרוטות. והרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. מנשה וסוניה, זכיתם להקים את ביתכם, יהי רצון שיהיה בניין עדי עד, ותזכו לכל הברכות הכתובות בתורה. אמן. לכן שאתה הולך לברך שחיינו על הטלית היפה הזאת, תברך בשמחה רבה. כמו שתברך בשמחה, ככה החיים שלכם יהיו שמחים. אתה תתכוון להוציא ידי חובה את הקלה, הקלה תתכוון לצאת ידי חובה עליך. וככה יהיה תמיד הרמוניה של אהבה ונתינה כל ימי חייכם בביתכם, אמן ואמן. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. ויתן לך אלוהים מטל השמיים ומי שמלא
חודש מנחם אב. רבותיי, רבותיי, אם אפשר קצת שקט, בפרט מתחת לקופה. שנת 5773 למיליאת עולם למניין שלומים פה בעיר אל אביב יפו. ענן צעדר חתר מפואר תפארת בחורים בהדרה, מנשה בן האדון היקר והנעלה ניסים זיכרונו לברכם, השם ישמרכם ויחייך. אמר לקלה מעולה להביאה להתחין, סוניה בת האדום היקר וויליאם מנשים באוהל תבורך, הבלין תוקדת משה וישראל. כל התנאים שהתנו ביניהם החתן והכלה לרבות הזכות. וכנן אני מיד החתן, וגם נשבע שבועה חמורה בתקיעת כאן, לאשר את כל דברי הכתובה הזאת, והכל שריר בריר באמת ויצי נכון וקיים וישר. נאום העדים אנוכי הרב המזמר דודו דוד דרעי בן הרב משה יוסף גיספן בן ניסים והחתן היקר חתם על כל הנעל מנשה. הרי זאת כתובתך. תודה רבה. קהל קדוש ונחמד, אנחנו עוברים לטקס שבע ברכות. הבטחתי לחתן ולכלה שזה לא ייקח יותר משעה וחצי. אני אשתדל. את המים? יוסי תמיד מזיע, זה בסדר. סברי מרנה, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל ברא לכבודו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר האדם. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר יצר את האדם בצלמו בצלם דמו תמיתו התקילו ממנו בניין עזר עד יעד. ברוך אתה אדוני יוצא אדם. סוס תסיס ותגיד בשמחה ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה. שמח תשמח עם האמון, כן שמח אתה אדוני משמח חתן וכלה. ברוך אתה אדוני אלוהי
נמצא בחדווה, אהבה באחווה, שלום ומהרה. הישמע בערי יהודה וחוצות ירושלים. ונרים ממשתה נגינתם, ברוך אתה אדוני, משמח החתן עם הכלה, טובים עד 120. בשנית אתה משקה אותה, תתרגל, את אשתך. איפה כפיים החתן והכלה? ההורים, ההורים. שבחי ירושלים. אבל אני מסגר. תנו לי את היין, בבקשה. שבחי ירושלים, את אדוני, יש בו את כל הקדושה. הללוי אלוהיך ציון. מי רצה לסתות? כי חייזר. שירו כולם, כולם בריחי. חבר'ה, שירו כולם, כולם ביחד. שעריך ברך את החתן, את מאח שבקרבן, ברך את החלה, את סוריה בקרבן, ברך עלייך בקרבן. ידם למעלה, אתם שרים, כולם, כולם. תהיו בשקט, בואו תהיו בשקט ונשמע את החתן, בבקשה. אם אשכחך ירושלים, אשכח ימיני, תדבק לשוני, להיקי, אם לא אזכירכי, אם לא אעלה את ירושלים, הראש, שמחתי. רגע, שנייה, לכבוד. מזל טוב! אין לי עוד קצת מיקרופון, צדיק.
כאן למוני ניסה ורחק את היומיי שמחת אני כאן למוני ניסה ורחק את היומיי הכל בזכות יוסי ודניה גזבן בצינה יעשה ליבו בנירותו ויישר נתיבו לגמור ולשמור דרכי אדוני ישמח אני מכאן לאמוני ישא ברכה את אדוני ניסה בכל עת כנעם שלומות יזכה ויראה זאת אדוני ניסה ורחק את אדוני ישמח אני מכאן למוני שכולנו פעלונו איפה כפיים לדידי שלנו צח קפיר התותח בבקשה בבקשה